ואיזושהי חוויה מסוימת מביאה לתוצאה שהיא כתיבת שיר או מנגינה שיוצאת או משהו כזה, זה הביטוי. והדחף היום הוא פשוט אותו דחף, זה אותו עניין. זה שהמצב החיצוני שלי כביכול הוא אחר, הוא כאילו יותר טוב, זה שאני מפורסמת קצת או מופיעה, או יש לי אפשרויות טכניות להוציא את הדברים שאני כותבת בבית, לי זה מאוד נוח. אבל הדחף נשאר אותו דחף, זאת אומרת, צנוע כמו שהוא צנוע. לי יש הרגשה מהצעירים שאני נפגש איתם, וגם מניסיוני, שאחד הקשיים העיקריים זה הבחור הוא עצמו, כלומר, בחור בן 17-18 שכותב מוזיקה, הוא חושב שזה הדבר הכי טוב בעולם. והוא לא יודע שיש לו עוד הרבה ללמוד, הוא חושב שכבר צריכים לבצע את זה, שכבר אין לו סבלנות, הוא חושב שמחר נגמר העולם. והעצה היחידה, מניסיוני שאני יכול להגיד, שפשוט צריך לחכות, צריך סבלנות, צריך להאמין שכל הזמן משתפרים, צריך להאמין שאפשר להגיע הרבה יותר רחוק, ואז גם מתקדמים. למוזיקה הגעתי בדרך מוזיקה קלאסית שהתחלתי לעבוד ובגיל 14-15 גיליתי את החיפושיות כמו כל נער בזמני ומאוד הלהיבו אותי, אז התחלתי לנסות לנגן את השירים שלהם, אז התחלתי לאט לאט קניתי תווים שלהם, התחלתי ללמוד את האקורדים, לאט לאט התחלתי לרצות גם לכתוב שירים, להיות כמו החיפושיות התחלתי לכתוב שירים, התחלתי להכיר עוד להקות, ותוך כדי כך המשכתי ללמוד פסנתר, לשפר את הטכניקה ואת הידע המוזיקלי בלי קשר לאיזה סגנון. ואחר כך המשכתי ללמוד והתקבלתי ללהקה צבאית, הייתי אורגניסט. ואחר כך מהלהקה צבאית, פחות או יותר, הגעתי ללהקת כוורת, איכשהו הם שמעו עליי, וככה זה התגלגל. גיל 14, משהו כזה, התחלתי גם לכתוב שירים. ולאט לאט זה כמעט לא היה אף רגע שהיה לי חלום, הלוואי, וחוץ מרגעים שראיתי את יוני, לאו דווקא את יוני, בכוורת. וזהו, ומאוד התרגשתי מכל העניין הזה, ובאיזושהי פינה בראש אמרתי לעצמי, אם הייתי שם, משהו כזה, אבל זה עבר. והמשכתי ככה עד שהגעתי למלכה הצבאית, צעד אחרי צעד עד היום. מה שקורה בזמר העברי בארץ ב3-4 השנים האחרונות, הייתי פשוט מכנה מהפכה. קמו כמה וכמה אומנים בתקופה קצרה יחסית, שהעלו את הסטנדרט של העשייה, של ההפקה, של העיבוד ושל הביצוע הסופי, במאוד מאוד, ממש הביאו את זה לדרגה מאוד מאוד גבוהה. עכשיו, הם זכו להכרה מצד רדיו, מצד אותו כוח שמפרסם. ולכן, הם יצרו את המחויבות או את השיח החדש שיש לשבור אותו כדי להביא, להשיג הצלחה דומה. La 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 la
בבית, אהרון מנגן על גיטרה 12 מיתרים ושר יחד איתי, ירמי מנגן על התופים, ודורי מנגן על הגיטרה החשמלית ועל הבאס. כל אחד נהיה זקן, אבל זה עצוב, זה עצוב, לא תינתן לו עוד הזדמנות. התחלנו בבית ספר ועשינו הופעות שם בחינם, אחר כך הופעות חינם בתנועת הצופים, ועשינו הופעות בעיר הנוער, תחרות קטנה שקיבלנו פרס שלישי, ואחר כך הייתה תחרות בממד יותר גדול וקיבלנו מקום ראשון. התוכניות של הלהקה בשנה הקרובה זה להוציא תקליט, ושאנחנו נוכל באותו הרכב להוציא משהו טוב בתוך התקליט. הקשיים הם קודם כל בכתיבת המוזיקה. המוזיקה שאני כותב, שאהרון כותב ושבכלל אנחנו מאבדים, זה לא תמיד המוזיקה שהקהל אוהב. ותמיד צריכים למצוא את הפשרה. אז הבעיה היא למצוא את הפשרה, זה הדבר הראשון. הבעיה השנייה זה בעיה טכנית של למצוא אמרגן. לא כל אמרגן רוצה בכלל לראות נגנים צעירים. לרוב הם מעדיפים אנשים שכבר בדרך. אז זה בעיה שנייה. בעיה שלישית זה שכסף לא זורם אצלנו וצריכים למצוא מקור. יש ריינג' רחב מאוד של אומנים היום בארץ שיש בהם פוטנציאל ויש בהם רצון להיות טובים, אבל הם זקוקים לטיפול שרק אדם מקצועי יודע להעניק. ובגלל שאין אנשי מקצוע במספר מספיק, וכל איש מקצוע שעובד עסוק ביותר ממה שהוא צריך להיות עסוק, כי אין גם אנשים שיתנו לו את השירותים הנדרשים, יש המון אומנים צעירים שלא יכולים לקבל את הטיפול, בוא נאמר, שמגיע להם, על מנת להביא את הכישורים שלהם לידי ביטוי בצורת הצלחה, גם מבחינת מודעות הקהל למוזיקה שלהם וגם מבחינת קיום חומרי. אני הגעתי ללהקה צבאית כמו שכולם מגיעים, דרך בחינות. שגמרתי את התיכון, נבחנתי, רציתי להיות בלהקה צבאית, רציתי לשיר ולנגן. הלהקה צבאית זה באמת, זאת הייתה חממה לגביי, כי כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לבוא ולשיר, ללמוד את השיר ולשיר אותו, בלי לדאוג מה יהיה המשכורת שלי, או איך אני אוכל היום ואיך אני אשן מחר. זה פשוט היה פשוט לנסוע ולהופיע, זה היה הקושי, לסחוב את הציוד. הקושי כיום עם המרגנים זה באמת... באמת מי ידאג לי, זאת אומרת, מי... היום זה חסר לי הדבר הזה. זאת אומרת, אין אף אחד שדואג לי שמסדר לי את אותם דברים, את כל הרקע מסביב, כדי שאני אוכל פשוט לבוא ולשיר, או לנגן. את המוזיקה שנשאר אני כותב בעצמי. אבל אני נתקל בקשיים, והקשיים הם קודם כל קושי של מסגרת. אם זה לבד, או אם זה עוד אחד, או אם עוד להקה. הקושי השני הוא קושי כלכלי. בשביל להוציא עוד שירים אני צריך להקליט, ולהקליט זה דבר יקר מאוד. פה בא עניין של להופיע בשביל להרוויח כסף כדי להקליט, אבל להופיע, אני צריך להופיע בצורה שאני רוצה. לא משגח חלטורות. במרזבים עליי לנח, ברחובות טיפול דממה, בטעמך צלול ברח, בנשמתי צריבה חמה. במגדלים צלצו לפעמון, והשכונה תשקוט עיוורת, ובין חומה לקטמון.
יש דבר שנקרא חיזור. למה אני קורא חיזור? קודם כל, לשלב שבו הזמר הוא צעיר, ויש לו חומר להציע, והוא מרגיש שהוא צריך לדחוף אותו. אז הוא מאוד מאוד צריך את איש הרדיו, או את מי שהוא רואה בו את הכוח שיפרסם אותו. השלב ההפוך הוא זה שהזמר מתפרסם, ואת הדבר הזה אני מכיר מהעבודה שלי. הזמר מתפרסם, הוא מגיע למה שהוא רצה כל כך להגיע, הוא מצליח להיט במצעד ערב משלו, הוא מופיע וזוכה להערצת המונים, ואז אני פתאום זה שמחזר אחריו. אני רוצה שהאומן יגרום לי להאמין שאני אוכל להרוויח איתו כסף, כי אתה חי בחברה שגם כדי לתרום לאומן, ואחד הביטויים של ההצלחה הוא הקיום החומרי. אז אין פה מטרה להתעשר, אבל יש מטרה להתקיים. ואם יש אומן שמרגש ואתה לא רואה פוטנציאל קיומי למה שהוא עושה, אני כמפיק היום לא אטפל בסוג אומן כזה. איך אתם רואים את העתיד שלכם? מה הציפיות שלכם? ציפיות זה להצליח. בארץ, בחוץ לארץ, יש לנו הרי שירים בעברית, שירים באנגלית. שיצליחו בעולם, איכשהו. שאני מחייך, גם אני מחייך.